צ'אט, כאילו על הצ'אט, תקשיבו, כל מי שהיה בלייב שלי האחרון שייכנס, תקשיבו, בסוף הלייב כזה מישהו בשם נבון הציע לי שיתוף פעולה למי שראה, ואני אמרתי לו כן, אבל עכשיו חברים, לא, אני הבנתי מה הוא רוצה, הוא רוצה לעקוף אותי בסאבים, הוא גם לא העלה אותי סאב אחד, הוא אמר שפרסם לי את הערוץ בלייב, לא פרסם אותו. אז תקשיבו, כולם, תורידו לו את הסאב והכל, כאילו, לא מכריח, אבל תורידו לו את הסאב. כל מי שהיה בלייב האחרון, הוא רק רוצה לעקוף אותי ברשומים, הוא לא העלה לי רשום אחד, אבל חבר'ה, תודה רבה על התמיכה, כאילו, תראו, לייב של של שעתיים וחצי, 129 צפיות, לייב של 3 שעות ורבע, 148, לייב של 3 שעות ודקה, 65 צפיות, לייב של שעתיים ו-14 דקות, 122, והלייב של היום, הנה, חבר'ה, תראו, כתבתי לייב פורטנייט, משחקים עם נבון, חכו רגע, עם נבון ועוד שתי טובים, סבבה? חכו רגע, אני אחפש את סוף הלייב, אני אצור את הסרטון שנמצא תקן, הנה צ'אט, מצאתי את זה ברגע, חכו רגע, בוא נראה מתי שיש את הפארטי, תשאני בפארטי עם כולם, תקשיבו, שמעו צ'אט, תשמעו. סבבה צ'אט, אני עוד רגע הנה, הוא אומר לי, רוצה שיתוף פעולה. אנה אבון. אתה שומע? כולם שומעים אותך בלייב? כן. אוקיי, תקשיב, כמה סבים אתה? 163. בגלל זה הוא שאל, הוא שאל כמה סבים אני בשביל. יש לי... אני יכול לעקוב אותי. אתה רוצה לעשות שיתוף פעולה, והסבים שלי רשמו לך והסבים שלך רשמו עליי. אתם מזמינים, אבל הם פחות סבים ממני. זה מה שהוא יעקוב. ואני אומר לו, כמו כן, שכרה, אתה יכול אין בעיה. אני עוד מעט פותח לייב, סגור, ואני אגיד לצופים שלי לרשם אליך. ועל זה הוא שיקר, אחי, איך אני שולח? אחי, כי אני לא עשיתי לייב, כאילו, כיתה, אני לא מבין... זה כבר לא מעניין, אז שמעתם, תראו. בואו נכתוב ביוטיוב נבון, לא יודע, נבון... נבון פשוט, מה אני אגיד? איפה הוא? חכו רגע צ'אט, אני אחזור לכם מתי שנו, מתי שאני אמצא את נבון. אז הנה, צ'אט, קבלו, מישהו אחד מהלייב נרשם לו לערוץ, הבעיה שהוא גם סתם סקאמר, הוא אמר לי שהוא עומד להשלים משימות והוא עומד לעשות גם לייב. מה הבעיה? שהוא שיקר, הוא אפילו לא פתח לייב. תראו, זה נבון. תקשיבו, פשוט כל מי שנרשם אליו דרך הערוץ שלי, תורידו לו את הסאב, אם בא לכם, כי זה לא פייר שהוא נותן עליי סקאם, כאילו, הוא גם אמר שהוא יפתח לייב. הנה, לא פתח שום לייב, לפני 21 שעות. הלייב הזה היה. ותסתכלו. אני לא באמת תפיתי לו עד סוף הלייב, זה סתם כותב, כי אני תפיתי לכמה שניות. תקשיבו, אני נרשמתי לו כי חשבתי שהוא לא סקאמר. אז קודם כל, בואו נוריד לו רשום. אז כן, תראו, הוא רק 111 רשומים. ואם אני מביא לו 164, והוא מביא לי 111, מה זה אומר שהוא עוקפתי בסאבים? קיצר, אני, תורידו לו את הסאב, הוא סקאמר, ואני אפילו לא אמרתי לו, אבל אני מוריד לו את השיתוף פעולה, זהו, אני לא עושה איתו יותר את השיתוף פעולה הזה. וחברים, נראה לי עומד לעלות מחר לייב לילי, אולי עד 11 בלילה. תקשיבו צ'אט, עומד להיות לייב פצץ בלי ראשי רקע האלה, כי מחר, רק בשבילכם. אני לא הייתי עושה את זה, אם לא הייתי פותח ערוץ יוטיוב בכללי.
רק בשבילכם אני עומד לקנות טלוויזיה חדשה. כן, כן, חברים, עומד להיות לי טלוויזיה חדשה, יותר טובה מהישנה. וכן, חברים, אני לא יודע מתי תגיע, אבל זה מה שבטוח, שאני יכול להיות יעשה לייב בלילה אם היא תגיע. אם אני לא עושה לייב בלילה, זה אומר שהיא לא מגיעה, ותוד נכנסתי לו ללייב. אז כן, צ'אט. אלכס צ'אט, נו מה זה, אני רגיל לומר צ'אט. אז כן, חברים, זה היה סרטון להיום. ותגיבו לי בתגובות מי שנו. אם אתם רוצים שאני אעשה יותר... בוא קרייטיב רגע. מה זה? יותר לייבים או יותר סרטונים? תגיבו לי בתגובות. יאללה, ביי.